אלו הם קורות חיים לדוגמה שהכנתי לתפקיד איש אבטחת איכות, QA, תפקיד ג'וניור, תפקיד מתחיל. מה זה אומר ג'וניור? זה אומר תפקיד ראשוני כאיש בדיקות. מי שמגייס אותי לתפקיד החברה או חברת ההשמה, יודעת שאני בא בלי רקע. הם לוקחים את זה בחשבון גם בהצעה מבחינת המטרות שלי בתפקיד, מבחינת עקומת ההתקדמות והלמידה שלי, הם יודעים שהם צריכים להכשיר אותי ולתת לי הרבה ידע, ומצד שני גם השכר שלי לא יהיה שכר ש... כמו שמציעים למישהו שבא כבר עם ניסיון קודם ועם uh, רקע מוכח בתחום. הרבה פעמים תפקידי ג'וניור יוצרו לנו דרך חברות השמה או חברות פרויקטים, כגון קואליטסט, אסקיו לינק וחברות אחרות. אני לא הייתי מציע להירתע מהאופציה הזאת. כלומר, יש לנו איזשהו תפקיד של סוג של מתווך, חברה מתווכת, אבל היא יותר ממתווכת. היא גם דואגת שאנחנו נגיע מוכנים, היא גם דואגת לנו אולי להמשך העסקה בפרויקטים נוספים בהמשך. כלומר, בחברות נוספות, וחשוב לנו לא לפסול את האופציה הזאת, לעבוד דרך אה, חברה מגשרת, מה שנקרא, כגון QualityTest או אה, SQ-Link, אה, Matrix וכדומה, חברות כאלה. אז אה, כאן אני נותן דוגמה של קורות חיים לתפקיד ג'וניור, אז כמובן יש את הפרטים היבשים, אבל גם כבר בפרטים היבשים אני אנסה להדגיש דברים שיכולים לסייע. לדוגמה, מגורים באזור אה, המשרה. מגורים באזור המרכז, זה דבר שמסייע, אבל גם משרות שמוצעות בצפון הארץ או באזור ירושלים, זה גם אנחנו ננסה להדגיש את זה שאנחנו קרובים. לאזור הזה. בעל רישיון נהיגה, אז אני מדגיש את זה, טלפון להתקשרות, מספר תעודת זהות ודואר אלקטרוני. כלומר, אני אתן את הלידים על מנת שיוכלו ליצור איתי קשר בקלות במקרה שירצו לקבל עוד מידע או לזמן אותי לרעיון. אני כן אכתוב איזשהו חלק של מטרות, יעדים, להדגיש את האמביציה, את המוטיבציה. זה מה שנקרא את היתרונות הרכים, את האיכויות הרכות, כלומר את היכולות שלי. לבצע דברים בצורה טובה ויסודית. הייתי מדגיש גם את היכולת שלי להתנהל באנגלית, גם כתיבה וגם דיבור, הייתי מציין את זה, מדגיש את זה, אולי פה צריך להדגיש את זה, היכולת של אנגלית לדבר ולכתוב. תמצית, בדוגמה הזאת, נותנים איזשהו רקע כללי של צבא. של התנדבות שעשיתי, של שירות לאומי, של איזשהו רקורד שעשיתי, מבחינת ה לספר את הסיפור של מי אני ומה אני יכול להביא לתפקיד. אני מדגיש שוב את המוטיבציה ואת היכולות הרכות שלי מבחינת התפקיד. כמובן שהייתי מדגיש שברשותי המלצות קודמות, המלצות במקרה הצורך. קורסים והסמכות, אז לא כולנו, יש לנו קורסים והשתלמויות רשמיות, אבל הייתי כן כותב משהו שיכול להעיד על הידע שלי בקורסים והסמכות, או הידע, השתלמויות, שליטה מלאה במתודולוגיית הבדיקות, זה דבר שאני יכול להגיד את זה בצורה בטוחה, אחרי שאני לומד את המתודולוגיה של הבדיקות, שזה, בוא נגיד ככה, אפשרי לעשות את זה ברצף.